שלום ונמסטה, בוקר טוב לכולכם. זה עוד מפגש של קוראים יוגה, והיום יש לנו מפגש מיוחד. אנחנו לא במפגש לימודי בעקבות הקריאה שלנו של אור על הפרניאמה, אלא שאנחנו היום במפגש מיוחד עם מורה לאיינגר יוגה, שהיא מתרגלת בעצמה, שבאה לחלוק איתנו את הידע שלה כמורה שמלמדת גם איך לתרגל פרניאמה, וגם כמתרגלת שהיא תגיד לנו בעצמה עוד מעט על תרגול הפרניאמה שלה. אז זאת ככה הזדמנות לדבר, קראנו למפגש הזה בגובה העיניים, לדבר עם מישהי שהולכת איתנו את הדרך, ושאנחנו יכולים ללמוד מהניסיון שלה, מהרעיונות שלה, מהפתרונות אולי שהיא מצאה לחלק מהבעיות שגם אנחנו מתמודדים איתן. אז תודה רבה לך שהגעת רלוקה כדי לדבר איתנו. אני אגיד למי שלא מכיר, שרלוקה היא מורה מוסמכת לאיינגר יוגה ברמה 2. היא מתרגלת איינגר כבר יותר מ2 עשורים, והיא מלמדת כבר 16 שנה. היא גם פעילה חברתית וקמפיינרית. היא הקימה ומנהלת את תנועת זזים, שהיא קהילה שמקדמת דמוקרטיה, שלום וזכויות אדם. יש לה גם תואר בפילוסופיה ובמדע המדינה מאוניברסיטת תל אביב. רלוקה חיה היום בתל אביב עם בן זוגה, 2 ילדיהם ו2 חתולים. רלוקה, יש משהו שאת רוצה להוסיף? משהו שחסר? לא, אני ממש שמחה להיות פה, ממש שמחה שהזמנת אותי, אגי, באמת לנהל שיחה בגובה העיניים, כמו שקראת לזה. אני חושבת שחסרים לנו מרחבים כאלה שאפשר לשתף, לדבר, להתייעץ, ואת עושה משהו נהדר עם הקהילה הזאת שמאפשרת. אז תודה לך. תודה, רלוקה. אז השאלה הראשונה שלי אלייך היא, מתי בעצם התחלת לתרגל פרניאמה? וכשהתחלת לתרגל פרניאמה, האם זה היה בקבוצה או באופן עצמאי? ואני שואלת את זה כי בדיוק קראנו על זה שהיינגר ממליץ לא להתחיל עם תרגול פרניאמה על ההתחלה, והוא מציב איזה תנאי שדיברנו עליו במפגש האחרון שלנו, על מה זה אומר שכשהתנוחה מושלמת, אז זה הזמן להתחיל לתרגל פרניאמה, ודיברנו על מי מחליט, מהם הסימנים לזה, שמישהו מוכן, שמישהו בשל. אז יהיה גם מעניין לשמוע אם את ידעת כשאת התחלת לתרגל פרניאמה שאת בשלה, והאם התנוחה שלך כבר הייתה מושלמת. ושאלת המשך תהיה, זה מתי הרגשת שבאמת התחברת לזה? כי זה מניסיון אישי, אני יודעת שיש לפעמים פער בין הרגע שבו מתחילים לתרגל את הטכניקות האלה, לבין הרגע שבו ממש, לא יודעת, נכנסים לזה. אז ככה, כמה שאלות, ואת מוזמנת להתחיל איפה שתרצי. טוב, אז באמת, ההיכרות הראשונה שלי עם פרניאמה הייתה במסגרת של שיעור איינגר. ואני באמת מרגישה שזה הכרחי להתחיל ככה, עם איזושהי תמיכה חיצונית, ואיזשהו מבט גם על מה אנחנו עושים. ובמסגרת ההכשרה שלי כמורה, אז התחלתי לתרגל גם בבית, אבל זה היה באמת מאוד ראשוני. פשוט איינגר עשה דבר מאוד גדול, בזה שהוא נתן את האפשרויות של פרניאמה בשכיבה על הגב. שזה זה משהו שמאפשר באמת כמעט לכל אחד להתנסות בתרגול. לא משנה אם התנוחה היא מושלמת. התנוחה המושלמת היא בעיקר נדרשת לישיבה. ככה אני מרגישה. ובשכיבה זה מאפשר, עם העזרה של הבולסטר, של איזושהי הגבהה שפותחת את החזה באופן טבעי, ועוד איזושהי הגבהה מתחת לראש, זה מאפשר לנו להתנסות במצב הזה שבו החזה פתוח, בלי מאמץ פיזי גדול מדי. ואפשר לארגן את זה בכל מיני צורות, שמתאימות לכל מיני מצבים. ואני חושבת שההתנסות הארוכה, הממושכת, בתרגול בשכיבה על הגב, זה מה שאפשר לי לאט לאט להיכנס לזה. ולתרגל באופן עצמאי,
וסדיר, פרניאמה בישיבה, זה לקח עוד הרבה זמן. ואז גם כן, ההתנסויות הראשונות הן במסגרת של שיעור מונחה. ואחר כך התחלתי לעבוד עם... באיזשהו שלב, אני אגיד, זה היה בעצם כשהיינו בתחילת הקורונה, והרגשתי שהכל נשמט ממני, ואני צריכה איזשהו משהו מארגן, כדי לארגן את המציאות מסביבי, ואז התחלתי, פשוט זה היה איזשהו צורך פנימי, להתחיל לתרגל פרניאמה באופן יותר רציני וסדיר, ואז כן, ואז התחלתי לתרגל פרניאמה לבד בישיבה באופן קבוע, ולא ככה אחת או פעם אלא ממש כל יום, וזה משהו מתמידם איתו מאז. ויש, אני חושבת שזה אחד הדברים שמייחדים את הפרניאמה בשיטה שלנו, זה באמת האופן שבו זה ממוקם בתוך 8 שלבים של האשטנגה יוגה, וזה לא במקרה נמצא אחרי האסנה. כמובן שאנחנו יודעות שהשלבים האלה הם, אפשר לעלות ולרדת בהם, זאת אומרת, באחד גם נבנה לשני, ולא זונחים משהו כשעוברים הלאה, ואחר כך אפשר לשלב את הפרניאמה גם בתוך תרגול אסנה, וכו'. אבל ההקפדה הזאת על הסדר הזה היא מאוד משמעותית, וזה עזר לי, זה נתן לי הרבה כלים שאפשרו לתרגל לבד. זאת אומרת, אני לא חושבת שכשהתחלתי, אני לא חושבת שאי פעם התנוחה שלנו היא מושלמת, אבל היו הרבה כלים שיכולתי להביא, שאפשרו לי לשבת בצורה שהיא מיטיבה. אני יכולה להגיד שבמשך די הרבה זמן ישבתי בבית, כשיש לי בבית חבלים שמחוברים לקיר, וישבתי עם חבל שנמצא מאחורי השכמות, ככה בחוליות שמול הלב, הוא מחובר לקיר, וזה עזר לי להרים את החזה למשל. או יש כל מיני דרכים אחרות כדי שיהיה משהו נוסף שיחזיק אותי, ויאפשר לי לשמור על החזה פתוח, גם כשהגוף עדיין לא יכול להחזיק את זה מעצמו לאורך זמן. יש המון דרכים אחרות שאפשר לשבת, אפשר לשבת על פינה של הקיר, למשל, ואז יש לנו כל הזמן את הפינה של הקיר בתוך על עמוד השדרה, ואפשר לדעת את הכתפיים אחורה עם זה. אותו דבר אפשר לעשות עם מזרון מגולגל, יש כל מיני דרכים שאפשר לעשות, כל מיני כלים שעוזרים לנו בעצם, ואני חושבת שבאמת שיטה שלנו נותנת לנו את הרמז לאיך אפשר להגיע לתנוחה המושלמת, כמו שיש לנו אביזרים באסנות. אז ככה יש לנו אביזרים בפרניאמה, דרך להשתמש גם בגוף שלנו עצמו וגם באביזרים מבחוץ, כדי להביא את עצמנו למצב של תנוחה שהיא טובה דייה, בוא נקרא לכך. וואו, תודה רבה לך על זה. אז את בעצם אומרת, כן, צריך להגיע לאיזושהי רמה של מוכנות בתנוחות, ובגלל זה גם, שהיא מתייפסת לתנוחות ישיבה בעיקר כדי לשמור את הגב זקוף ולאורך זמן ולא עם יותר מדי מאמץ. אבל מצד שני, אם התנוחה לא מושלמת וקשה לנו לשבת, אז בעצם בדרך ההוראה של פרניאמה באיינגר יוגה, אנחנו פונים לתנוחות שכיבה, שהן מעין, לא בדיוק הקשתות לאחור נתמכות, אבל מי שמכיר את תנוחות הסופטה בעצם, שהן לא מופיעות באורה לפרניאמה, יש שם אולי רמזים סביב שווסנה, וקצת הוא אומר למי שסובל מלחץ דם גבוה, יש שם כמה תמונות עם קרשים לגב, אם אפשר לקרוא להם כך, אבל לא הבולסטרים שתיארת ומה שאנחנו מכירים מתרגול הסופטה היום. ואז את אומרת שגם תנוחות הישיבה אפשר להשתמש בעצם באביזרים כדי להגיע לתנוחה טובה דייה, כדי לתרגל פרניאמה. אז זה באמת תוספת שאנחנו לא יכולים לקרוא אותה. כשאנחנו הולכים לספר המקורי ואנחנו נצמדים לטקסט, אנחנו באמת צריכים את התוספת של מי שמתרגל היום, ואולי גם מי שמלמד היום. אני מרגישה איזה פער בין מי שרק מתרגל פרניאמה, לבין מי שמלמד וממש מעביר כבר את הטכניקה, ורואה קשיים של רבים אחרים. מי שמתרגל יודע מה הקשיים שלו, אבל מי שמלמד רואה קשיים של רבים אחרים, אני לא יודעת אם יש לנו זמן לזה, אבל מעניין אותי איך הגעת לפעמים להשתמש בחבל, לפעמים בפינה, האם זה באמת בא מההוראה שלך, האם זה בא
כי את בעצמך למדת ככה פרניאמה, אולי זה בא מסדנאות, אולי זה התנסות אישית, שכל פעם חיפשת מה הכי עוזר לך. את דיברת על חבל בגב העליון, אני מניחה שיש אנשים שזה יפתוק להם מאוד בבתי השפי. ופינה של חדר, היא יכולה גם לגרום לאיזה מאמץ יתר כזה, של מין הזדקפות יתר כזו. אז מעניין אותי, תוכלי להגיד אולי בקצרה, איך הגעת לפתרונות האלה? זה באמת מתוך התרגול שלי עם עצמי. אני יכולה להגיד שכשהתחלתי, אז הייתי, והכל מגיע באמת מתוך אסנות שאנחנו מכירים. מי שמתרגלת פה ינגר יוגה, אז יודעת שיש לנו כל מיני תנוחות L-shape כאלה, שעושים אותם עם החבל הזה בגב, זה אחד הדרכים לעשות אותם. אז מתוך כל מיני תנוחות, אסנות תמוכות, הבאתי את הדברים האלה. ובהתחלה, נגיד שהתחלתי, הייתי עושה סוג של shoulder jacket, מי שמכירה, שהייתי ממש קושרת לעצמי את הזרועות עם חגורה ככה מאחור, ויושבת איתם מקדימה כדי לשמור אותה כזה פתוח, וזה נגיד באמת הרגיש לי שזה אגרסיבי מדי, ושזה דוחף לי גם את המתנית קדימה. ולאט לאט נתתי עוד פתרונות ועוד דרכים, ואז כשאני מלמדת פרניאמה, אז ממש אפשר לראות באמת את הקשיים של אנשים, אז זה מוסיף עוד רובד לדבר הזה. ואז את הפתרונות של ישיבה על כיסא עם גב לקיר, או ולדחוף משענת של כיסא כדי להאריך את קדמת הגוף, זה עוד דברים שמגיעים. גם האפשרות של לשים משהו בין הסנטר לרבע הזה שבין עצמות הבריח, כדי לעשות שלנו רבנדה טובה, זה גם משהו שמגיע מתוך התבוננות בתלמידים. כדי לשמור עליהם, כי אנחנו יודעים ששלנו רבנדה היא חשובה, כדי לא להציף את המוח, אז באמת למצוא את הדרך, לגלגל שם איזושהי מגבת, איזשהו משהו. גם מבחינת תמיכה לגב בשכיבה, אני ניסיתי כל מיני דברים מתוך עצמי, ואני באמת אוהבת לעבוד גם עם אביזרים קשים לגב, לא רק עם בולסטר. ולסדר שם או קוביות מעץ, או יש גם, כמו הספוגים השטוחים, יש גם כאלה שהם מעץ, שזה דבר באמת נהדר. אבל גם לא לכל אחד זה מתאים. אז לדעת גם להתאים את הדברים האלה גם לאנשים שונים וגם למצבים שונים, זה משהו שבאמת בא רק מהניסיון. דווקא, באמת אני חושבת שיש ימים ותקופות שדווקא התמיכה היותר נוקשה, היא דווקא מאפשרת את הרווחה הפנימית הזאת. כאילו שוקעות לתוך בולסטר זה פחות מתאים, הרבה פעמים. והתמיכה הקשה היא משאירה אותנו יותר בערנות. תודה. ואני אעבור לשאלה השנייה שלי, על מה היה האתגר הכי גדול שלך, כשהתחלת לתרגל פרניאמה, נקרא לזה, בשנים הראשונות. את דיברת על זה שבתקופת הקורונה יותר נכנסת לזה, זו תקופה שהיה מפחיד לנשום. מישהו היה עושה אפצ'י לידינו, היינו עוצרים את הנשימה. כאילו, התקופה הכי מפחידה לנשום בה, ואת אומרת ששם התחברת לזה, זה מאוד מעניין. אבל באמת, מה היה האתגר? יש אנשים, דיברנו על זה במפגשים שלנו, שהם נרדמים, כאילו פרניאמה משעממת אותם. יש כאלה שהיא נורא מציפה אותם פתאום. אם באסנה יש במה להתעסק, באליינמנט, בהשוואה, במאמץ, אז בפרניאמה כמעט ואין מה לעשות, ופתאום דברים, אני לא יודעת אם זה נכון, אבל זה דברים שהעלינו בדיונים הקבוצתיים, שכמעט ואין מה לעשות, והרבה תוכן פנימי עולה, ורגשות גם יכולים לצוף. אז השאלה שלי זה מה היו האתגרים שלה, ואיך התמודדת איתם? כן, הכל מהכל, כמובן. גם האתגרים הפיזיים וגם האתגרים המנטליים. אני עוברת את הכל, וגם אם יש משהו פרניאמה מלמד אותנו, זה שהחיים הם לא התקדמות ליניארית בשום מקום, חוץ מאשר אולי על המוות, או בטוח. אז אנחנו פוגשים את עצמנו בפרניאמה בכל מיני מצבים, וזה ממש לא ליניארי, זה ספירלי לגמרי. אז זה שעברתי קושי מסוים, התמודדתי איתו, זה לא אומר שהוא לא יחזור על עצמו ביום אחר. וחלק מההבנה הזאת, שאנחנו בתוך איזשהו תהליך שהוא לא ליניארי אלא מעגלי, זה בעיניי דבר נורא חשוב, גם כדי להיות באיזושהי חמלה לעצמנו. בהבנה שזה פרניאמה זה גם, זה לא רק, אני חושבת שזה לא נכון להתייחס לזה כמו שאנחנו לפעמים מתייחסות לתרגול אסנות, ואפשר להתווכח אם זה דרך נכונה להתייחס לאסנות בצורה הזאת, אבל זה באמת לא איזשהו עניין של התקדמות לאנשי.
זה פשוט איזה עניין של לשהות בתוך מצב מסוים, ולתת לו להתגלות, ולתת למופע השלם שלו להתגלות לאט לאט בפנינו. ולשחרר את המקום הזה, אולי זה המקום הזה של ההתקדמות, או של האגו, או של לעשות יותר. זה אולי האתגר הכי גדול, אני חושבת, או גם שאר האתגרים אולי נובעים ממנו באיזשהו אופן. וזה תהליך אינסופי. זה תהליך אינסופי. אני חושבת שקודם כל להבין שגם איינגר הוא סיפר, שבשנים הראשונות שהוא היה מתרגל פרניאמה, הוא היה נרדם. ואחר כך שהוא היה גם מוצף. הוא אמר על עצמו, תרגלתי יותר מדי לקפות לאחור, ולא יכולתי לשהות בתוך פרניאמה. הייתי צריך לאזן את זה, ללמוד לאזן את זה, לקפות לפנים. אז להבין שהאתגרים האלה הם לא, זה לא שאנחנו לא מספיק טובות, ולכן יש את האתגרים האלה, שזה פשוט חלק מהעניין, זה משהו שמאוד עוזר. וגם לדעת, לא, מתי כן להמשיך, ומתי לוותר. להגיד, אוקיי, להיום זה מספיק, אני אמשיך מחר. זה גם דבר חשוב, וזה באמת עניין של חמלה וקבלה, בהבנה שאנחנו לא באיזשהו מרוץ לקראת איזה משהו. זה בעיניי התהליך הכי חשוב, ודרך כלל להתמודד עם האתגרים האלה. זה לקבל גם את הדברים שקורים, ושהם אולי לא הדברים האידיאליים שהיינו מצפות, לקבל אותם כחלק מהעניין, וכחלק מהתהליך, וכמשהו שגם כן אפשר ללמוד ממנו. אז הייתה לי עוד שאלה בהמשך, אני אביא אותה כבר עכשיו, כי היא ממש מתקשרת למה שאמרת עכשיו. רציתי לשאול איך את רואה את הקשר בין תרגול אסנה לתרגול פרניאמה, וכבר רמז של אפשר להתייחס ככה לאסנה, אפשר להתייחס ככה לפרניאמה, אז אני אשמח אם תגידי מה הדבר המקובל, ואם את מסכימה או לא מסכימה עם ההפרדה הזאת. ואיך נראה תהליך של בניית יסודות לפרניאמה, שאני רוצה לחלק את זה עכשיו לכמה חלקים. אחד זה איך, מה צריך לתרגל כדי לתרגל פרניאמה? דיברת על פתיחת בית החזה, ערכת עמוד השדרה, אבל אולי יש לך עוד כמה דגשים בשבילנו. ובהערה שלך עכשיו, שהיינגר לא איזן בין כפיפות לאחור לכפיפות לפנים, מתי אנחנו מתרגלים פרניאמה ביחס לאסנה? כלומר, האם זה אומר שאתמול הוא לא איזן את התרגול, והיום בבוקר כשהוא קם לתרגל, זה היה אימפקט, או שאת אומרת בכך שקודם צריך לתרגל אסנה ואז פרניאמה? כלומר, גם הסדר וגם איך הדבר משפיע אחד על השני, אם מתרגלים פרניאמה לפני אסנות בעצם. זה אשמח להתייחס לזה. כן, אז יש משהו, באופן כללי ביוגה אנחנו לא בעניין של תשובות חד משמעיות ובינאריות לגבי מה נכון ומה לא נכון. ואני חושבת שזה תלוי באיזה רובד מסתכלים על הדברים. בעיקרון, כמו שאנחנו יודעים, בשמונת השלבים של אשטנגה יוגה של פטנג'לי, אז הפרניאמה מגיעה אחרי אסנה, ואני חושבת שגם איינגר הוא מאוד נאמן ליוגה של פטנג'לי, כשהוא בעצם מצטט את פטנג'לי, שהוא אומר, רק מי שהתנוחה שלו היא שלמה יכול לתרגל פרניאמה, זה משהו שפטנג'לי אומר, זה לא משהו שאיינגר אומר. אבל זה לא בהכרח אומר שאין פרניאמה בתוך אסנות, או שהתרגול של הפרניאמה חייב לבוא אחרי האסנה, או לפני. הדברים הם קצת יותר מורכבים מזה. אז אני חושבת שבאמת בתוך שלב ראשוני, כשאנחנו בתהליך של למידה התחלתית, אנחנו קודם כל צריכות ללמוד להחזיק את עמוד השדרה זקוף, לפתוח את בית החזה. הדבר הנוסף שצריך פה זה באמת העניין של אנרה בנדה, והיכולת לעשות אותה שהחזה פתוח, וגם היכולת למצוא שקט פנימי בתוך האסנות, זה גם מה שמתפתח בתוך התרגול של האסנות, ואחר כך אנחנו מביאות אותו אל הפרניאמה. וגם היכולת להיות בתוך, זאת אומרת, שקט פנימי, אבל לא באמת שהן מחשבות נודדות לאנשהו, או שאנחנו נרדמות מצד שני, לא הצפה ולא את המסיות של עיר אדם, אלא איזה מין מצב של עירות נוכחת כזאת, זה משהו שקודם כל מתרגלים אותו באסנות. אז במובן הזה כן, צריך קודם כל לבנות את היסודות האלה, וזה בא, קודם כל בגלל שאנחנו מדברות על איזשהו מצב של נוכחות בתוך הרגע, בתוך התנוחה, אז כל אסנה היא מקדמת אותנו לקראת פרניאמה, וכל אסנה אמורה לקדם אותנו לקראת פרניאמה, וכל אסנה אפשר ללמד בצורה שמכינה לפרניאמה, מדגישים האלה. וספציפית, כמובן שכל דבר, החל מלהרים את הידיים למעלה, באורד והסטסנה, כדי לפתוח את צידי בית החזה ולהרים את קדמת בית החזה,
ועד באמת כפיפות לאחור שהן, שוב, לא באותו, הראינו לא לעשות אותם מיד, את הפרניאמה מיד אחרי הכפיפות לאחור, כי הכפיפות לאחור הן מהירות, ואולי באופן מוגזם, אבל מבחינת הפתיחה של בית החזה, זה כן דבר שחשוב ללמוד אותו, בהפרצה של השכמות פנימה. כפיפות לפנים נתנות לנו כמובן את השקט, אבל גם, נגיד, אני בשנים הראשונות שהתחלתי לתרגל יוגה, היה לי קשה בכפיפות לפנים, זה התנוחות שהכי קשות לי, לא בגלל שלא הייתי גמישה ולא הגעתי למטה, כי זה לא הייתה הבעיה, אבל היה לי קשה לשהות שם. זה מצב של התמסרות, כפיפות קדימה, ולא יכולתי להיות בו. ולקח לי זמן. וזה דברים שכן כדאי לבנות אותם לפני שמגיעים לפרניאמה. גם באמת היכולת להתמסר לתנוחה או למצב. זה לא דבר מובן מאליו בכלל, וגם יש פה עניין של גיל, הרבה פעמים בעיניי, אני חושבת. שבגיל צעיר מדי זה לא בהכרח אפשרי. עכשיו, התנוחות הכי חשובות לקראת פרניאמה זה כמובן התנוחות של המשפחה של סרבנגסנה. שיש לנו בהם בדיוק את השילוב הזה בין הפתיחה של החזה וההרכנה של הראש בג'לנדרה בנדה, ואת השקט. זו תנוחה שהיא משקיטה, שהיא מקררת, שהיא מרגיעה. יש לנו את כל האלמנטים שאנחנו צריכים לפרניאמה בתוך התנוחות של המשפחה של סרבנגסנה. ובתוכן, סטו בנדה סרבנגסנה, היא באמת, צריך לבחור תנוחה אחת שמתרגלים לפני שעושים פרניאמה, מבחינת הרפת זה זאת. וזה גיטה דיברה על זה, שזאת התנוחה שצריך לעשות לפני שעושים פרניאמה. ובקשר של מה לתרגל קודם ביום מסוים, אז אני חושבת שזה גם כן דבר שהוא משתנה, והוא לא בהכרח אותו דבר. אני יכולה להגיד שאני ברוב הבקרים, אני קודם כל עושה את הפרניאמה. ויש לזה סיבה מאוד טכנית מבחינתי. אני קמה מוקדם בבוקר, ואני יודעת שיש לי איקס זמן עד שכל שאר הבית מתעורר, ואני צריכה להספיק את הדברים שהכי חשובים, הכי קריטיים לי. אז אני קודם כל מתחילה בפרניאמה, אחרי זה אני עושה את התנוחות ההפוכות שלי, ואחרי זה מה שאני מספיקה זה בונוס. אז זה ממש עניין אישי שלי, של איך אני מעדיפה לעשות את זה, ויש יום אחד בשבוע, שבו אני מתחילה באסנות, ואני עושה את הפרניאמה בסוף. כי זה יום שהוא יום רגיל, במקרה זה בדרך כלל יום ראשון, שבו יש לי זמן לתרגל קצת יותר מאוחר, והילדים בו בבית ספר. ואז אני יודעת יש לי זמן לעשות את הפרניאמה, ובלי שהילדים בבית, ובלי שיש בלגן מסביב. והתחושה היא אחרת, זה לא אותו דבר. לתרגל פרניאמה אחרי אסנות, בטח ובטח בשנים הראשונות, בשנים ראשונות הכוונה ללא יודעת מה, 20 שנה ראשונות, או תמיד יש בזה ערך מסוים, זה אחרת. אנחנו מגיעות אחרת לתרגול של פרניאמה אחרי שתרגלנו אסנות. ולתרגל אותם לפני זה, איכות אחרת. זה פשוט דברים שונים, ואני חושבת שזה טוב להתנסות בשני הדברים. אני חושבת שלמי שהיא יותר מתחילה בתרגול שלה, זה כן טוב לפחות לעשות סטו בנדה סרבנגסנה נגיד. תנוחה, ולשהות בכמה דקות, ואחר כך לעבור לפרניאמה. ובאמת, גם, ואולי בפרט בשיטה שלנו, שבה בונים את הפרניאמה אחרי האסנות, יש אחר כך באמת הרבה עבודה על איך אחר כך חוזרים אחורה, וגם מתרגלים את הפרניאמה לפני האסנות, באופן נגיד מסורתי, אבל גם איך אחר כך אפשר לשלב את הפרניאמה בתוך האסנה, איך זה בכלל לא דברים נפרדים. וזה מובן מאליו נגיד בתנוחות סופיים, תנוחות שבהם אנחנו שוכבות על בולסטר, כמו שאת הזכרת, הגיבי סופטבודה קונאסנה, סופטביראסנה, זה ממש מתבקש, אבל גם בתוך תנוחות אחרות, אפשר להכניס את הפרניאמה ואלמנט מפרניאמה. זה דברים שגם מאוד מקובלים בשיטה שלנו, ופרשנט, הבן של אנגר הוא מאוד עובד על זה. כל תנוחה היא נעשית מתוך נקודת המבט של הנשימה ושל הפרנה. ואם חושבים על המטרה, או לא על המטרה, על מה פרניאמה עושה, פרניאמה הרי היא מטהרת את הנאדיז, את ערוצי האנרגיה של הגוף. וכשאנחנו בתוך אסנה,
פותחת גם כן את הערוצים האלה בכל מיני דרכים, ואיך מאפשרים לפרנה לזרום יותר בחופשיות, החיבור בין דברים הוא ממש מתבקש. זה מאוד מעניין מה שאמרת. אני לא יודעת אם לכולנו יש את אותה חוויה שבעצם פרניאמה ואסנה מתורגלות בו זמנית, כי בהרבה סטודיואים ליוגה, או בעקבות מורים שונים ליוגה, יש הפרדה גם מילולית, מובחנת בין זה עכשיו שיעור אסנה לבין זה שיעור שאנחנו מכנים אותו פרניאמה, או עכשיו יש קורס פרניאמה. זה לא אומר שכשיש קורס פרניאמה לא עושים כמה אסנות מסטינות, אבל מאוד ברור, עכשיו התחלנו לתרגל פרניאמה. בשונה מבשיעור אסנות, שזה השיעורים הרגילים אפשר לקרוא להם, אז בהם הדגש הוא באמת על איפה העצמות, מה השרירים צריכים לעשות, ופחות מקובל לתרגל וילומה, נגיד, בתוך אדו מוקה שוונאסנה, נשימה מקוטעת, בכלב מביט למטה. אבל בשנים האחרונות, ומאז שפונה פתחו את האפשרות לתרגל איתם בזום, אז מהמורים שאני מתרגלת איתם בזום של 4 שנים האחרונות כבר, אני ממש מרגישה את זה, איך יש שילוב של טכניקות פרניאמה, לא רק אוג'אי אחד, התבוננות בנשימה, אלא ממש טכניקות של פרניאמה, כולל עצירת נשימה, בתוך תנוחות. שעבורי זה היה מאוד חידוש, ואת אומרת שאולי זה קשור להתקדמות בתרגול, או לא איך מלמדים את זה לעיקרון של התרגול, ואני רוצה לשאול אותך, אם תוכלי לתאר את העיקרון הכי איינגרי, או של מסורת איינגר, של פרניאמה, ככה אולי משפט אחד או פסקה קצרה. היום מאוד נהוג לדבר על תרגילי נשימה, או באנגלית breath work, לעבוד עם הנשימה, ואנחנו באיינגר יוגה מאוד מקפידים על להמשיך לקרוא לזה פרניאמה. אולי כי יש שם איזה עיקרון שלא בא לידי ביטוי בתרגילי נשימה. אז אם תוכלי להתייחס לזה. כן, לא שמעתי את הסוף כי הכנסת למיוט, אגי, אבל כן. קודם כל אני אגיד שיש לי בשנה וחצי האחרונות, יש לי כזאת טבעת חכמה שמודדת כל מיני דברים, וגם מעודדת אותי לתייג ולהגיד כל מיני דברים שאני עושה, וניסיתי לעדכן שם כל פעם שאני עושה פרניאמה, ואין תגיד כזאת. אין תגיד של פרניאמה. אני יכולה להוסיף אחת בעצמי, ולעומת זאת יש תגיד של breath work, או breath exercises. וזה ברור לי לגמרי שזה לא אותו דבר. אני חושבת אני יודעת שביקשתי עיקרון אחד, אבל אני אתן 2, אני חושבת שהם קצת קשורים אחד בשני. אחד, זה באמת מה שאמרתי קודם, זה שבשיטה שלנו ממש הפרניאמה נטועה בתוך התפיסה של השטנגה יוגה. זה חלק מתהליך שמוביל אותנו בסופו של דבר, לא בגלגול הזה כמובן, אבל עקרונית לכיבוי של סמאדי, וזה לא סתם יושב בין התרגול של האסנות, לבין פרקטיקות שונות של מדיטציה, שמתחילות בריכוז, קודם כל התכנסות של החושים פנימה, בפרטיהרה, ואחר כך ריכוז וכאלה, וזה באמת, בתוך פרניאמה אפשר לתרגל את כל הדברים האלה. אני ממש מרגישה שזה איזושהי צומת, שבתוכה אנחנו גם הרי יושבים בתנוחה, באסנה, אולי במובן המקורי שלה. וזה חלק יחסי מהתרגול. ואנחנו גם מכנסים את החושים פנימה, ומפנים את תשומת הלב פנימה, וממש בתשומת לב עם החוש השמיעה פנימה, ועם כל שאר, והמבט פנימה, וכל שאר החושים פנימה. וזה גם פרקטיקה של ריכוז בנשימה, באובייקט. זה, כל הדברים האלה באים לידי ביטוי בתוך הפרניאמה. והדבר השני, אני חושבת שזה העניין של העידון, שאנחנו באיזה רגע חותרים מאוד לאיזשהו עידון אינסופי, ובאמת אינסופי, של העבודה בפרניאמה. זה לא עבודה שהיא עבודה כזאת, שהיא מאוד, שזיקוקים.
או שהיא מאוד נראית מרשימה מבחוץ. אני לא כל כך מכירה לעומק מה עושים בשיטות אחרות, אבל אני כן יודעת את התלמידים שמגיעים אליי, וכל מיני דברים שקופצים לי ככה באינטרנט, זה שזה כאילו כן מאוד פירוטכניקה כזאת, של עבודה שרואים את החיצונית, עבודה של פרקטיקות שממש רואים את הבטן זזה ונכנסת קדימה ואחורה, וגם אצלנו יש את זה, אבל זה לא השאיפה, ולא משם אנחנו מתחילים בוודאי, וגם כשהם מגיעים לזה, זה מקום אחר באמת של התכנסות ושל עידון אינסופי, ואני חושבת שזה חסר בקונספט של תרגילי נשימה. אני יכולה לספר לפני שהתחלתי לתרגל פרניאמה ברצינות, פעם דיברתי עם אחת המורות שלי, עם רפאלי צ'ייני, על נטיפות, שבטוחה שהרבה פעמים מכירים, שמכניסים מים עם מלח מצד אחד, מוציאים מצד השני. ובגלל יש לי אלרגיה לאבק, אז היו שנים שמה שהייתי עושה את זה כמעט כל יום, את העניין הזה של נטיפות. ורפאלי אמרה לי, מה פתאום? זאת אומרת, בשיטה שלנו, אנחנו עובדים באמת לקראת עידון, ואנחנו לא הולכים לפתרונות אגרסיביים. הדבר הזה של להכניס מים דרך נחיר אחד ולצאת דרך נחיר שני, זה אגרסיבי. דברים שיש בשיטות אחרות, כמו להכניס חוט ולהוציא אותו מהצד השני, זה בכלל עוד יותר אגרסיבי. ולא כל כך הבנתי מה הבעיה. זאת אומרת, זה עוזר לי מהאלרגיה שלי לאבק. זה כנראה טוב. וככל שהתמדתי בתרגול של הפרניאמה, פשוט זה נשר ממני, אני לא צריכה את זה יותר. והפרניאמה המעודנת, ובאמת, מי שמכירה ועושה פרניאמה דיגיטלית עם העצירות של החלקית של הנקריים, בגלל שזה דבר מאוד מאוד עדין, זה דבר שהוא הפוך מאגרסיבי. אז בדבר הזה בעצם ייתר מבחינתי את הדבר האגרסיבי של הנטיפות. מבחינת ההתמודדות שלי עם האלרגיה שיש לי לאבק, אני לא צריכה את זה יותר. ואז הבנתי, בעצם את העיקרון הזה של העידון יותר לעומק. ואת הזכרתי שבאמת באצל היוגה, שזה גם ספר שקראנו איתך, אגי, אז אנגר מדבר על זה, שאת הדברים האגרסיביים אנחנו צריכים כשמשהו משתבש. אבל קודם כל צריך לנסות, בשביל משתבש לעומק. קודם כל לנסות את הדברים המעודנים, ואת השגרה של התרגול המעודנת. ואני מרגישה שזה משהו שמאוד מאוד מאפיין את התרגול שלנו, ובאמת אפשר לראות את זה בכל מיני דברים קטנים, נגיד אנשים בשיטות אחרות, אז מאוד שומעים את הצליל של האוג'אי. הוא מאוד מאוד, הוא ממש נשמע בחלל. ואצלנו זה לא ככה, שזה לא שהצליל זה לא קיים, הוא קיים, ואני כותב את זה בפירוש, שנשימת אוג'אי משמיעה צליל. אבל יש הבדל בין ממש להשמיע את הקול הזה, וזה באופן שהוא אגרסיבי, והוא חזק על הגרון, והוא ממש משאיר אחר כך הרגשה של פיסות כזאת בגרון, שהיא חזקה, לבין לאפשר לצליל הזה להתגלות. וכאילו לקבל איזושהי מניפסטציה. וגם פה אני גיליתי עם השנים בהתחלה הייתי ככה לא משמיעה אותו חזק, אבל כן משמיעה אותו. ולאט לאט זה הפך להיות יותר ויותר פנימי, ויותר באמת חלק מהפניה של המבט, של האוזניים גם פנימה, ופתאום הצליל מתגלה מבפנים, וזה משהו אחר לגמרי. וזה שוב, זה מתחבר לעידון האינסופי הזה, שאני מרגישה שיש בשיטה שלנו. וואו, תודה רבה. כמה חוכמה יש מניסיון. ממש, ממש. תודה שאת חולקת איתנו את זה, כי באמת, כמו שאמרת, זה לא כל כך קורה. אין הרבה מרחבים כאלה שיצא לנו לדבר. אולי אחרים אחר כך גם ישתפו מהניסיון שלהם. הזכרת את עץ היוגה, אני רוצה לחזור לאור על הפרניאמה, ולשאול אם יש משהו בספר הזה שאת חוזרת אליו שוב ושוב, עם תמונות או טקסט. אני חוזרת אליו כל הזמן. אני קוראת אותו ככה בריפיט. וזה באמת כל קריאה היא אחרת.
יש דברים שבאמת, ששמעתי אותם ממורים, או חוויתי בתרגול שלי, ואז אני מקבלת עליהם פתאום אישור בקריאה חוזרת. לא שמתי לב אליהם קודם, פתאום, נכון, זה מה שאני עושה, זה קורה. ואני חושבת בעיקר ככה הקריאה הזאת עובדת. אני חושבת שזה קשה מאוד לקרוא את זה על יבש. וקריאה ראשונה בלי תרגול, היא הגבול הבלתי אפשרי. אני לא רוצה להרוס משום דבר, אבל בעיניי זה ממש קשה מאוד באמת להבין מזה משהו, בלי ולכן אני כל הזמן חוזרת לזה. גם לעקרונות המופשטים והפילוסופיים של הפרניאמה ומה שקורה מבחינה אנרגטית, וזה מקבל כל הזמן משמעות חדשות, וגם לתיאור של הפרקטיקות. פעמים שאני מתחילה להתרגל בבוקר, אז אני אומרת, שנייה, אני רק אסתכל לפני זה, עוד פעם מה הוא כותב על הסוג נשימה הזה, כדי לקבל עוד פעם, וכל פעם יש לי איזה משהו חדש, באמת, זה פשוט מדהים. אז קשה באמת להצביע על איזה טקסט מסוים, כי אני ממש חוזרת אל הספר כל הזמן. תודה. אני רוצה רק לחזק את כל מי שפה וקורא, לפחות לא מתרגם פרניאמה, שבעצם באופן שבו בנינו את הקריאה שלנו, היא שמתוך 8 מפגשי לימוד או 8 יחידות קריאה, בעצם רק 3 עוסקות רק בטכניקה. אז אל תחששו, יש מה ללמוד מזה, גם הוא מתחיל עם פילוסופיה ואנטומיה עדינה, ובסוף יש פרק מאוד יפה על שווסנה מדיטציה, הדרך לסמאדי. אבל כן, ברור שכשמדובר בטכניקות, גילינו את זה גם ביוגה לנשים, ב-Jam for Women שקראנו לפני כן, שכשמדובר על טכניקה, אז באמת צריך להתנסות בה, כמו ספר מתכונים, שאי אפשר באמת להבין מה קורה אם אנחנו לא מבשלים את הדבר ותואמים אותו. ולפעמים זה גם לא מצליח טוב, כמו שזה אמור להיות בתמונה, כן? וגם חלק מההתנסות, האתגרים, ואז איך מתמודדים איתם. אוקיי, אז אמרת שאת חוזרת והיית... כן. ושוב, אני חושבת שעם כל מה שקוראות עכשיו את זה בפעם הראשונה ולא מתרגלות, אני ממש ממליצה לכם אחר כך לחזור ולקרוא את זה עוד פעם, גם את החלק הפילוסופי. זה אחרת לגמרי כשהחלק הפילוסופי מתחבר לתרגול. זה ממש, באמת, זה קריאה אחרת לגמרי. כן, אני מסכימה. אז מה היית רוצה שאנשים ידעו על פרניאמה שאולי לא מופיע בספר? כי אנחנו יודעים שהוא נכתב בשנות ה-80, אפילו עוד לפני כן, כן, רק כמה עור וגידים בשנות ה-70, והוא מתבסס על איקס שנות תרגול של איינגר, ואחר כך הוא המשיך לתרגל ולשכלל את המתודות שלו, לדוגמה, השימוש בבולסטרים, שהוא מאוד רווח בשיעורי פרניאמה היום ברחבי העולם במסורת איינגר, ולא מופיע בספר, אבל דוגמה אחת. אז מה לא מופיע בספר, שאת חושבת שהוא מאוד חשוב שאנחנו נדע? אני חושבת שבספר איינגר מאוד שם דגש, וזה בדיוק מה שהיה צריך לקרוא לפעם קודמת, או לפעם הזאת, לפעם קודמת, על הצורך באמת בהנחייה. והוא מאוד מאוד מזהיר מפני תרגול לבד. זה ממש חוזר על עצמו כמה פעמים, ובטכניקות מסוימות יותר מאשר אחרות, וזה שזה ממש ממש צריך להיזהר מזה. ואני מצד אחד כן מאוד מתחברת לצורך להיות זהירות, כשמתרגלות טכניקות כאלה, אבל אני גם חושבת שכן יש מספיק כלים ומספיק אפשרויות כן להתחיל לתרגל לבד, ולא לחשוש מזה. וכל עוד התרגול הוא הדרגתי, ואנחנו נותנות לו זמן להתבסס, אז אני חושבת שכן אפשר ללכת מעבר להזהרה הזאת, לקחת אותו בחשבון, אבל ללכת מעבר אליה, וכן לתרגל לבד. ובעצם אין באמת כמעט דרך אחרת, כאילו אם אנחנו נסמוך רק באמת על מה שקורה בשיעורים או בקורסים, אז זה לא יהיה מספיק אף פעם. אז אני ממש ממש מובדת את כולן להתנסות.
אוקיי, תודה רבה רלוקה. ועכשיו הגענו לשלב הדיון, זה הזמן שלכם לשאול. נעשה ככה, מי שירצה לפתוח מצלמה או רק מיקרופון ולשאול, אז אני אבקש מכם לעשות הרמת יד. אפשר פיזית להרים את היד, ויש לנו גם, בואו נראה אם אני זוכרת איפה זה. מישהו זוכר איפה ה-gestures? זה ב-react אולי? כן, raise hand. נכון? אז אפשר להרים יד אם אתם רוצים לשאול. אפשר גם לכתוב את השאלה בצ'אט, ואני אקריא אותה. אוקיי. אני בינתיים אשאל אותך, רלוקה, את מלמדת, איפה את מלמדת פרניאמה? איך אפשר אם מישהו ככה צופה ומעוניין ללמוד ממך, איך אפשר ללמוד איתך פרניאמה? את עכשיו בפונה בכלל, במוסד האם של איינגר, אבל אני מלמדת בסטודיו איינגר בנוגה, בתל אביב, ואני פעמיים בשנה, בשנים האחרונות אני מעבירה קורס פרניאמה של 10 מפגשים בדרך כלל, ואני משתדלת לעשות קורס אחד שהוא כזה בסיס, ואז קורס אחד שהוא יותר מתקדם, למי שכבר עשו את הקורס בסיס ומתרגילות. ומי שלא יכולה להגיע ליפו או לתל אביב. זהו, אגי חשבה שכאילו הציעה שאני אציע קורס אונליין, אבל אני לא בטוחה לגבי זה. אני חייבת להגיד. אני חושבת שזה באמת, אני מרגישה המון אחריות כשאני מלמדת פרניאמה. אפילו יותר מאשר באמת שלמדת אסנות. ובגלל שאני שומעת גם מתלמידים, שגם כשהם יושבים מולי, אני יודעת שאם אני לא אשים לב שהם באמת ג'אנרה בנדה, גם כשהם מתרגלים בבית, דברים שנותנת להם אחרי שתרגלנו בכיתה, אז זה קרה לי כמה פעמים שמישהי באה ואמרה, זה עושה לי ממש טוב, אני מרגישה ממש מצוין, אבל פתאום נהיו לי סחרחורות כשאני קמה, והיא לא קישרה בכלל בין הדברים. פתאום נהיו לי סחרחורות. והבנתי שהיא לא עושה ג'אנרה בנדה מספיק טובה. והחזרתי אותה לשכב על הגב. אז אני ממש מרגישה שזה מאוד טריקי. ללמד אונליין אנשים שאני לא מכירה, ושאני לא פוגשת אותם, פיזית, ושצריך להיות מאוד ערוכות לזה, כרגע אני לא עושה את זה. אוקיי. ענת גולד רצתה לשתף. בוקר טוב. קודם כל, תודה רבה. זה תמיד מרתק, ומכל מפגש כזה יש כל כך הרבה מה עוד לדייק ועוד ללמוד. אני לא באה מהיינגר, ואני גם לא מכירה אני יודעת מה זה יינגר, אבל לא תרגלתי מעולם. אני באה משיטת תרגול שנקראת טרי-יוגה, ואני דרך אגב מתארחת בנוגה החודש הזה פעם ראשונה, מקווה שיגיעו תלמידים. בטרי-יוגה, אני רוצה רגע להגיד משהו. אחר דווקא, שבשנים הראשונות שלימדתי, היה ממש, לא לימדתי פרניאמה בכלל, כי היה לי איזשהו, לא הבנתי את זה בכלל, עד שלא הבנתי ממש מה שאת מדברת עליו, לא העזתי ללמד, גם לא הרגשתי עם זה בנוח, וביום שהאסימון נפל, לגבי התרגול של הפרניאמה, היום זה חלק בלתי נפרד כמעט מכל שיעור, ובטרי-יוגה זה, קנדיג'י כל הזמן מציין שזה לא נפרד, הפרניאמה והאסנות הן לא נפרדות, זה בעצם מהרגע שאני מתיישבת, מהרגע שאני מתחילה להיות בנוכחות, ויוצאת לאסנה, או מתחילה בתרגול פרניאמה מסוים, זה משהו שהוא ביחד, שהוא נרקם ביחד, וזה תרגול אחד ארוך של פרניאמה, זאת אומרת, זה יכול להיות גם רק שאיפה, נשיפה, שאיפה, נשיפה, והאוג'אי העדין הזה שדיברת עליו, שזה דיוק מה זה יפה כל כך, מה שאמרת על זה. ושזה באמת דורש תרגול, לא לוותר על זה. שזה חלק בלתי נפרד מהתרגול, גם כמה דקות ביום, ולפעמים שאני לא מספיקה בשיעור לגעת בזה יותר,
יותר לעומק, אז ככה זה מאוד מתמצא, בבית תתרגלו סורי צ'נדרה, או תעשו איזה כמה דקות, או... זהו. תודה. תודה, אנה. תודה. הייתה שאלה בזום, בצ'אט, על אם את יכולה לדעת איך ובמה את ממליצה להתחיל לתרגל כל יום. את הזכרת לעשות סטובנדה לפני שמתחילים לתרגל פרניאמה, אבל אולי השאלה פה היא מבין הפרניאמות המוצעות בתור תרגול שמתאים למתחילים, מה? אז אני באמת מציעה להתחיל בשכיבה על הגב, עם חזה פתוח ומורם, ולהתחיל לתרגל אוג'אי 1, 2, 3, וילומה 1, 2, ואז אוג'אי 4, וילומה 3. ובישיבה גם, בישיבה אפשר להתחיל באמת, קודם כל באוג'אי 5, זה בעצם התבוננות בנשימה, קודם כל, הפניית תשומת הלב על הנשימה, וברגע שאנחנו מפנים את תשומת הלב על הנשימה, היא כבר משתנית, כבר מתחילים לקרוא שם כל מיני דברים. וברמרי פרניאמה, שזה זמזום הדבורה, גם כן דבר מאוד עדין ושאפשר להתחיל איתו בישיבה. אלה הדברים שהייתי מתחילה איתם. תודה. ושירן שואלת בצ'אט, מתי נפתח קורס של פרניאמה? אין לי עדיין תאריך מדויק, אבל באביב שנפתח עוד אחד. אני אשמח לעדכן. אוקיי. אז יהודית רוצה גם לשאול. את צריכה לעשות רק unmute לפני שאת שואלת. זה בסדר? כן. אוקיי. אז קודם כל תודה רבה. ויש לי שאלה. תראי, אותי לנשום מלכי. זאת אומרת, מה ש... כאילו זה משהו שצריך לבוא טבעי, ואני לא אוהבת להתרכז לזה, וזה מלחיץ אותי אפילו בגוף, יותר באוזן, ביום. אז מאוד הרשים אותי מה שאת אמרת שצריך רוגע. צריך איזה רוגע של פנימי, ולא ללכת לפי אגרסיביות. עכשיו השאלה, אוקיי, צריך להגיע לזה. אבל הקונטרסט הזה, מתי שהעינגה לימד, או שאני פעם שהיה בארץ, אבל גם יש מורים מסוימים, יש להם הרבה אגרסיביות. אז אני לא אומרת אגרסיביות באופי שלהם, האופי הזה לא הולכת לנתח, אבל בתגובות שלהם, ובעת שהם מלמדים. אז איך זה הולך? זאת אומרת, ואני בהחלט חושבת שאני לפחות לא מתנתק לבד, ותמיד היו במורים כל מיני במשך הרבה שנים. יש כאלה שמאוד מעבירים כזה שקט ורוגע, אבל בואי נגיד, לא זה עניין. זה יותר שהחבור הוא לא אוהב יפה. שקט. קצת אגרסיביות, אז איך זה מסתדר בכל זאת? אני חושבת יש פה שני רבדים לתשובה שאני יכולה לתת, אחד הוא פסיכולוגי ואחד הוא סוציולוגי. פסיכולוגי צריך להגיד שבכל תחום שהוא, בין אם זה רופאים, כמרים או מורים ליוגה, יש אנשים שהם לא סבבה. שום עיסוק הוא לא מבטיח שאנשים הם באמת נעלים. וכל אחד עושה בדרך שלו. יכול להיות שהאנשים האלה שהם אגרסיביים ולא נעימים, הם התחילו במקום עוד יותר גרוע, וגם יכול להיות שהם עושים תהליך שלא נכון, שמתרגלים לא נכון, ואז הם, דווקא זה מתעצם אצלם אגרסיבית, אני לא יודעת, כל יודעת. זה עניין פסיכולוגי, זה לא שמורים ליוגה הם יותר טובים מאנשים אחרים. וכל אחד עושה את הדרך שלו, ואת התהליך שלו, ובאמת זו הבחירה שלנו למי אנחנו הולכים, וממי אנחנו רוצים ללמוד. מבחינה סוציולוגית צריך להגיד שתרבות ההודית והתרבות המסורתית של מורה ותלמיד היא משהו ששונה, והוא לא משהו קשור למה שאנחנו עושים במערב. ואת ההתנהלות של איינגר ואת איך שהוא לימד, צריך להבין אותו בקונטקסט הזה, וזה הסרט.
ומה שנתפס אצלנו אולי כאגרסיביות, זה לא בהכרח נתפס כאגרסיביות בתרבות הזאת, בקונטקסט הזה. וגם צריך להכיר את הדרך שאנגר עצמו עשה. הוא למשל, הזכרת את זה באחד המפגשים, שהמורה שלו לא הסכים בכלל ללמד אותו פרניאמה, לא הסכים ללמד את הכל לבד. סירב, ממש, בתוקף ללמד אותו פרניאמה. וגם אסנות הוא לא בדיוק למד, אלא, והוא עשה תהליך מאוד מאוד רציני של הנגשה, ושל דווקא איך להעביר את זה הלאה, ואיך להעביר את זה החוצה, ולשתף, גם באסנות וגם בפרניאמה. אז גם להבין את הדברים בקונטקסט הזה. אני ממש בטוחה שהאגרסיביות זה לא חלק מהעניין. וכן, זה פשוט עניין אישי של למצוא את המורה או המורה שמתאימים לנו, ושאנחנו מרגישים איתם בנוח. אוקיי, אני לא כל כך התכוונתי לזה, אלה שהחיים דווקא, ואני לא אומרת על האופי, מי אני שאני אגיד, אבל האם השיטה היותר נגיד תקיפה, אגרסיבית נגיד ככה, האם זה יכול דווקא להביא לרוגע? אז זאת הייתה יותר, לא לנתח כלום מוסדר. בטח יש הסיבות ויש גם מרים, אולי זאת הדרך בשביל להגיע. אז אני חושבת שצריך להבדיל בין שני דברים. יש באמת העניין של הזקיפות של הגב ושל היכולת שלנו להחזיק את עצמנו. זה משהו שדורש מאמץ. אוקיי? לא נדבר על אגרסיביות, אבל זה דורש מאמץ פיזי. וזה נכון שהמאמץ הזה, הוא בונה איזשהו מבחן שבתוכו הפרנה יכולה להתפשט. אז במובן הזה, כן, איזשהו מאמץ ואיזושהי החזקה מאפשרים את הפריסה ואת הרוחב ואת הרוגע. אני אנסה לחבר בין המילים של אף נגיד לחוויה שלי. אבל זה באמת צריך להבדיל פשוט בין שני הדברים האלה. היותר, אני לא יודעת, בעברית זה נוקשות, זה נשמע שלילי, אבל ה-firmness, איזושהי חלוקה ואיזושהי עבודה שהיא יותר פיזית, היא דרושה כדי לייצר חלל פנימי, כדי לייצר את הספייס המנטלי גם. אז במובן הזה הדברים האלה מתחברים מצוין. השאלה, אנחנו יודעות להשאיר את ההחזקה ואת ה-firmness הזה באמת במקום שלהם, כדי לאפשר את הרוגע הפנימי, את החלל הפנימי, את הפריסה הפנימית, או שאנחנו לוקחות את זה במקום שבו זה נועל אותן. זה בעיניי, זה דקות שכדאי לשים לב אליה. חייבת להיות החזקה, חייבת להיות הרמה. כן, זה כמו שבאמת אם אני ארים את הידיים למעלה ככה, אוקיי, ואני לא איישר אותם, אני לא יכול לפתוח את בית החזה. וגם לא יהיה לי שקט פנימי. אבל אם אני אקח אותם למעלה, ואני ממש אעבוד עד הסוף, אז יהיה לי חלל פנימי בשקט פנימי. אז זה בעצם המקום שבו הדברים האלה משתלבים, בעיניי. אני אשמח להוסיף, זאת שאלה שגם עלתה כשקראנו את הספר הקודם, איינגר יוגה להיריון, הרי בהיריון צריך משהו רך ומפיל, ושיש משהו מאוד נוקשה באיינגר יוגה, ומה שעלה אז מהדיון זה שיש בהירות, מאוד ברור מה צריך לעשות, יש אליינמנט שאליו שואפים, והרכות באה דווקא בסופר יצירתיות של אז איך עושים את זה, כמו שרלוקה אמרה, שכדי לשמור על גב זקוף, אז אפשר להשתמש בסבב, ואפשר להשתמש באביזר רף, או קשה, או קיר, או כאילו יש המון אפשרויות, יש לנו פלטת צבעים מאוד גדולה, אבל כן יש מטרה בסוף מאוד ברורה. ויהודית, אני מאוד שמחה שהגעת לתרגל אצלי, ושאת מגדירה אותי כמורה יותר רכה, אני מבטיחה לך שגם רלוקה היא מהסוג הרך והנעים, אבל עדיין מאוד ברור ומאוד מחזיק ומוחזק, נכון רלוקה? כן, אני מקווה. אני חושבת בעצם שאחד המושגים המרכזיים בפרניאמה, זה באמת המושג הזה של המייפל, הכד פרס הזה, שבתוכו, זה הדימוי כד פרס שנשרף היטב, שבתוכו מוחזקת הפרנה, הנשימה, וזה בעצם אותה מילה, נכון, האגי, למייפל הזה, ולצירה של הנשימה, של וזה באמת,
הגבולות החיצוניים, המיכל החיצוני צריך להיות מאוד מאוד, כמו ששרוף היטב או מאוד נוקשה, כדי שיוכל להיווצר החלל הפנימי. זה ממש עיקרון אידיאלי בתרגול. שהגבולות הברורים מאפשרים את הרוחב ואת הפריסה. תודה, לוקה. יש עוד שאלות או שיתופים? אוקיי, אז לוקה, אם זה יתאפשר, אז אני אשלח למשתתפים של קהילת הקריאה שלנו אולי את המייל שלך, איזושהי דרך ליצירת קשר עבור אלה שצופים בהקלטה ולא זכו להיות חלק מהדיון החי. אני אגיד תודה רבה, שלמרות שאת לא בבית ובלוז הרגיל שלך, ואת נמצאת בהודו, שמצאת זמן לפנות בשביל השיחה הזאת, וגם תודה רבה על הפתיחות לשתף אותנו בעצם בניסיון שלך, בתובנות שלך, בעצם בנושא שהוא באמת מאוד רגיש מצד אחד, ומאוד חשוב וחיוני. כולנו הרי נולדים בשאיפה ומתים בנשיפה, אז יש משהו כל כך עדין ומהותי לנשימה ולחיים שלנו. אז תודה רבה לרלוקה. תודה רבה לך ולכולכם, ממש שמחתי.